להוציא את השד העדתי מהבקבוק. הצחקתם אותי, מתי בכלל חזרתי לבקבוק? לא שלא ניסיתי, אבל... רגע, השד העדתי שלום? מה? תפסו אותך גונב רק כי אתה רומני? בסדר, זה בטיפול, זה בטיפול. לא נותנים דקה לנשום. השד העדתי שלום? מה? תפסו אותך שודד רק בגלל שאתה עירק בדלח, יא אללה. השד העדתי שלום? מה? תפסו אותך על אונס רק בגלל שאתה רסי? מה זה? רק בגלל שאתה יקי, איזה בושה. מה? זיוף? רק בגלל שאתה פרסי? זה בטיפול. מה? סקיטה? רק בגלל שאתה אתיופי? איזה גועל נפש. יאללה. לא, אין לי זמן אפילו לתקוע ענות. אוף, נו, עדתי שלום, כן. מה אתה אומר? נתפלו עליך רע בגלל שאתה תמני. אני כבר מטפל בזה, אל תדאג. אל תדאג, יגאל. נוסי אותך מזה, יגאל. דש מגאול. ברק מוביל בינתיים, אני לא מתייאש. ועל גבו של שמעון לפריימריס גולש. שמעון בתוך הקצף נחתך מן הסלעים. אני עליו עם זבילי, מה טוב ומה נעים. השמעון שוב אני פה משתזה שיורי ורסום חוטף את האש. איי איי איי, הנה בא עוד גל איי, גדול איי, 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 מה איי, אכפת איי. לי? הוא יסבול לאימות, כי אין לאימות עם היום לקרב עם אהוד. זה רק אני והשמעון שלי. לא, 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 יאללה, לא, כנס לא, בגל לא, קרא אותו לא, לא, שמעון, תהיה לא, קילר לא, לא. אתה רוצה? תשמע לי מותק, אני לא אחזור על זה פעמיים. הפעם עברת את הגבול. רגע, תרגע. שאחותך תרגע, אתה לא מתבייש? מנסה למנות יועץ משפטי משיקולים פליליים? אבל... בלי הרעל. אז מה אם אין ראיות? עליי לא תצליח לעבוד, אני לא הציבור. אתה לא מבין. שתוק! אני לא יהיה הקישוט המוסרי שיציל את תחת עברות שלך. אל תדאג, אני אתקן הכל. אל תשקר לי. אני אשפע לך, תן לי יום יומיים והכל מסודר. אל תנסה אותי, ביבי. אל תדאג, אריה, תמסור לעובדיה שהכל יהיה בסדר. בעזרת השם גם לך. יאללה, דרי הזה. מה גם אתה רוצה עכשיו, יא נודניק? לא משנה כלום, אני רק מחפש את החתולה שלי. מיצי, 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 מיצי. ערב טוב. לקראת יום העצמות 49 הבאה לנו טובה. הייתי רוצה לספר לכם את האמת, את כל האמת, ורק את האמת, כיצד הוקמה המדינה. זה הרב שח שליטה, האבא הרוחני הראשון שלנו כשהיה עוד צעיר. הוא עמד שם הרב שח ואמר, בבייזלי סדתי את מדינת היהודים, כי אם תרצו, אין זו אגודה, אלא שס. ואז החלו העליות הראשונות לתורה, עלייה ראשונה, עלייה שנייה, והם הקימו מיד את ישיבת דגניה, בראשם עמד הרב הידוע הראשון לציון א' ד' גודון לבית סוויסה, והם, החלוצים החרדים הראשונים, הניחו את התפילין ושרו. כאן בארץ חמדת אבות, מקיימת כל תרי"ג מצוות, מיד התגייסנו להפרחת השממה. אברכים פשטו עליהם כזרועל ושמו עליו מזוזה. רבבות מעפילים חוזרים לתשובה, הגיעו על ספינות ראוות לתפילת שחרית. ובשנת השח, ראשי תיבות, תנועת שחרור חרדית, קם הרב המקובל גאון הדור הרב דודו בן גוריון והכריז. לפיכך התכנסנו אנו חכמי התורה, ואחרי שקיבלנו את ברכתו של הרב כדורי, אנו מכריזים בזה על הקמת מדינה יהודית, היא מדינת הלכה! ואז הוקם צה"ל, צבא הולכים לישיבות, ובראש צה"ל הוקם הפלמ"ח, ראשי תיבות, פה לוחמים מול חילונים, בפיקודו של הרב, אלוף אריה דרעי. מסביב יהו הסער, אחלה קרב אנו הולכים, למצוות תמיד אנחנו, תמיד אנו אברכים. ניצחנו, הקמנו דור חדש של מנהיגים בעלי שיעור קומה, הגענו להישגים מדיניים בלתי נשכחים, יצרנו חיי תרבות עשירים ונפלאים, פיתחנו את הספורט והבאנו הישגים לישראל. ואחרי כל זה, הם באים ולוקחים לנו את המדינה שאנחנו לבתנו הקמנו, שלא נכעס. קבלו את התרנגולים! נזמר את
נשיר את צחי ילד ונשיר רק כולנו בכל כאשר עוד היה נער חמד כבר היה הוא בריון די גדול אם נותנים לו תפקידי יא חביבי הוא צורך, צועק ומפציץ ואם לא יוותר לו אז ביבי הוא קורא לסילבן שירפיץ ונדמה דווקא אז זה מוזר שמיד מתמנה הוא לשר משפטים או תעשייה ורומים את הדוד צודקת כי הרי ראש הממשלה רק רוצה שישב בשקט כי חלילה יפתח את הבא אז נגיד לו צח, אתה יפה איזה מותק אתה צח יש לנו פה טרק חדש בקלפים, יש לנו פה את ולדימיר, פה יש לנו את ביבי, תעקבו אחריו כי הוא הכי חשוב. פה יש לנו את צחי הנגבי, הנה צחי הנגבי יפה. חפשו את ביבי, חפשו את ביבי, נשים את ביבי פה באמצע, עליו נשים את ולדימיר, הנה ולדימיר תמיד שומר על ביבי. עכשיו ניקח את שלושתם, כן, נשים פה 1, 2, 3, 1, 2, 3, נערבב טיפה, נערבב טיפה, הנה זה בא. איפה ביבי, איפה ביבי, פה? לא, זה דרעי. איפה ביבי, פה, פה? לא, גם זה דרעי. ואיפה, אולי פה ביבי? לא, נו, אין מה לעשות ככה, זה חבר'ה, כשמערבבים בשלושתם, תמיד יוצא דרעי. אנו נמצאים בעיצומו של המשחק האחרון בדו-קרב ששבש בין רפול לבין כחול עמוק. אתה לא יודע לשחק, אני אקרא אותך לחתיכות. אתה לא תבוא ותגיד לי. אנו מתקרבים לשלבים המכריעים, המתח גובר. עכשיו נראה אותך, יא אפס. זה בכלל אסור. מה אתה בא ועושה ככה? מה אסור, אידיוט? אני מחשב, אני לא יכול לעשות מה שאסור. מאיפה אתה אומר את זה? בגלל שהוא שם לך מקודם? על מה אתה מדבר? נתונים לא ברורים, נתונים לא ברורים. אתה הולך ושם את שלך פה, ואז עולה על מגדל ואומר תורידו אותי. יופי. נתונים לא ברורים, נתונים לא ברורים. כחול עמוק מתחיל להיכנס ללחץ. עכשיו אתה חכם גדול, בטח. נתונים לא ברורים. לבוא ולחשוב, אם פעה אחת עושה את חלץ, אז תכף באה תחליבולת ואומרת למה, ואז אתה חוכק אחרון. נתונים לא ברורים, נתונים לא ברורים. הקרב הוכרע, רבותיי! רפול עשה זאת! לא פונקציה בשבילי. אתה בא סטנגה? חבר'ה, מה אפשר לעזור? תגיד אתה. תגיד אתה בעצמך. יא פחדן. תהיה גבר. די, נו. אני מוכן לבקש. על גופתי. שמע, אדוני הרוקח, אנחנו רוטפים. אתה מבין, נו. מה? את ה... אנחנו כבר גדולים. משכה לך צ'קונן, בבקשה. יצאת טמבל. אתה לא מבין, יש לנו, אנחנו צריכים, אנחנו חייבים, יש לנו... מנדי וושקה. אירנה, בבקשה, שיהיה לה בריאות. יא פחדן, תגיד לו כבר. נו, משהו שלא נעים לדבר. עליו ו... קונדומים! זה לא בושה, אני אביא לכם קונדומים. לא, לא. אז מה אתה רוצה? מדינה פלסטינאית. מה? מדינה פלסטינאית. אני לא שומע, דבר ברור. מדינה פלסטינאית. מדינה פלסטינאית! אז למה לא אמרת? מדינה פלסטינאית! אין בעיה, אני אתן לך מדינה פלסטינאית! אבל משהו פושטי, בלי... זה בסדר, זה מה שכולם רוצים. אמרה לך, ואם אתה לחוץ, בוא אל משרד החוץ, ודוד לוי פה יסביר, איך ממנים שגריר. שוב אתם בהגרלה השבועית של השגריר שלנו, והפעם מי יהיה השגריר שלנו ברפובליקה הדמוקרטית של מפעל הפייס, פייסלנד. ומי יהיה השגריר? המתח גובר. אני מערבב ומערבב. עוד מעט קט, רגע, נערבב עוד קצת. או, עכשיו נדע. זהו, הזוכה הפעם הוא יעקב ברדוגו. יעקב יהיה השגריר הישראלי בפייסלנד. הידלת!
שולח שגריר לאום, ומה איתי לא כלום. אז אנוכי בתור מענה, שגריר מפאיס ממנה את יעקב מרדוגו. לא יצא חרוז, מופלטה. אדוני ראש הממשלה, ישראל שוב מבודדת, סוריה מאיימת, האינטיפאדה חוזרת, נשארנו רק עם המיקרונזיה ביד, מה עושים? אני מציע לך לקרוא את סעיף 17 בדוח של רובינשטיין, שבו הוא קובע חד משמעית שצחי לא אמר לדנה ויצחק את מה שדרי אמר לאפל. כן, אבל אפילו אמריקה כבר נגדנו, קלינטון שונא אותך בדם, יש לך תוכנית? אם תקרא את סעיף 27 בדוח, רובינשטיין כותב שם שאפל לא אמר לברון את מה שכולם חשבו שדרי אמר לאפל, ואני לא ידעתי מכלום. בסדר אדוני, אז שאלה אחרת אולי, איך הייתה מופלטה במימונה? בסעיף 42 קטן קו נטוי כתוב במפורש שליברמן לא אמר לי את מה שכולם חשבו שהוא אמר לצחי שאמר. רגע, ומה תגיד למי שחושב שאתה ראש הממשלה הכי... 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 שהיה לנו? אני אגיד א', אתם צודקים, וב', חפשו אותי! מה? הלו? הלו, בואנה! חפשו אותי, כשתרצו יועץ על פי כללי החוק והשלטון. חפשו אותי, כשתרצו למצוא במינויים שלי קצת היגיון. חפשו אותי, כדי לדעת מה קורה לתהליך המדיני. חפשו אותי, כי הסיפור של פולארד הוא ממש ממש לא ענייני. חפשו אותי, כדי לשאול באים במנהרה ומה עם הרחומה. חפשו אותי, כשתרצו לדעת מי הוביל לקראת המלחמה. חפשו אותי, כדי לדעת מי כנגד התקשורת ומסית. חפשו אותי, כדי לדעת מה אמר פינקלשטיין אומר לי להחליט. בוינה, בוינה מיד. חפשו אותי, אבל אני טפלון, אני תמיד נקי, תמיד חמוד. איזה מהירות יש לך? חפשו אותי, ואז שתמצאו אותי, נלך כולנו לאיבוד. זריז, אה? נלך כולנו, נלך כולנו, נלך כולנו לאיבוד. זה הסוף חבר'ה, זה צול פוקס. שום דבר לא עוצר את החרד של דוסל. הוא הולך והולך והולך, גם כשכל היתר נעצרים, הוא ממשיך ללכת. הוא הולך כשיש צפירה ביום הזיכרון לשואה ולגבורה. הוא הולך גם ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. הוא הולך כשצריך להתגייס. הוא הולך אפילו כשהחוק מנסה לעצור אותו. הוא הולך והולך והולך והולך. ולאן הוא הולך? מה הולך? הוא רץ! הוא רץ לעשות מנגל! באים! שום דבר לא יעצור את החרד של דוסל, אבל ממש שום דבר. ערב טוב, צופים יקרים, ונעבור הישר לפינת הביקורת, והפעם הסרט של מיכאל קרפין, ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה. אם כן, צחי, סרט מחורבן? בלשון המעטה. ראשית, המשחק. מזעזע. בייחוד הבחור שעומד על מרפסת בכיכר. קטסטרופה. ואחרי זה, כשהוא מתנצל בכנסת, איזה משחק היום ונורא. אפילו ראש הממשלה קם ויוצא. והטקסטים? פתטי, חריזה פרימיטיבית, בדם ואש. והעלילה? נדמה שבפומפייה יש פחות חורים. בדיוק. והפרובוקציה של הנרצח. והסוף, פתאום בום בום, בלי להכין את הצופה, בלי לבנות קליימקס. לסיכום, שוב הוכח שלא יודעים לעשות קולנוע בארץ. אין עלילה, אין משחק, אין אפי-אנד, אין סיבה לראות את הסרט הזה. בוז! ארבע בסולם ביבי. מרנן ורבנן, מי שחז וחלילה לובש שעטנז 30 כפות, מי שמעשן 40 כפות, נסיעה בשבת, נבוט במוח. אל תחשבו שפה יהיה כמו איראן. אנחנו לא נתמתן כמו החתמי החנון הזה. מה הוא מתמתן לי פתאום כמו איזה דג מלוח? איראן איתה אומר לי שהכל נגמר. מה אתה מתמתן לי? יש לי מה לומר. גם אם תשתנה לי, תהפוך להיות נאור. אני נשאר פה בשחור. איראן, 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 מה איתי? אני נשאר היתולה פה לגמרי לבדי. איראן, איראן, איראן,
נשארנו רק הרב שח ואני. רק הרב שח ואני. ערב טוב, אומרים לי, איציק, מה יהיה עם החיזבאללה? אני אומר, מי אלה החיזבאללה? סתם יתוש קטן ומציק. צהל יכול לחסל אותו בשנייה. אוי! נכון, בהחלט לא נעים, אבל כל מה שאנחנו צריכים זה להראות לו מי יותר חזק. אוי, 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 אוי! כמו שאמרתי, לא נעים, אבל לא נורא. לצהל יש את כל התשובות. קדימה, אמנון, כל מה שיש לך. אוי, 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 אוי. איזה יתוש מפגר. לא מבין כלום וצבח. קבלו את התרנגולים. נזמר לה את שיר צחי ילד, ונשיר כולנו בקול. כאשר עוד היה נער חמד, כבר היה הוא בריון די גדול. אם נותנים לו תפקיד יא חביבי, הוא צורח, צועק ומפציץ. ואם לא יוותר לו אז ביבי, הוא קורא לסילבן שירביץ. ונדמה דווקא אז זה מוזר, שמיד מתמנה הוא לשר. משפטים עוד עשייה, ואומרים עמדתו צודקת. כי הרי ראש הממשלה רק רוצה שישר בשקט. כי חלילה יפתח את הפה, שלדוד היא נופלת. אז נגיד לו צח, אתה יפה, איזה מותק אתה.